היי אנשים, מה קורה זאת שוב פעם? אני מיכל. היום אני אעשה לכם ביקורת של שני מוצרים שאתם ביקשתם ממני לעשות לכם ביקורת עליהם בסרטון מתנות מההורים מחול. זה בעצם הפריימר לעיניים של ריבלון פוטו רדי והסיסי קרים של אולי או איך שלא אומרים את זה. טוב, אז עכשיו אני אקריא לכם את ההסברים. אני קוראת דרך המחשב כי יש פה אתרים שיש להם אחלה הסברים. פריימר לעיניים הינו למעשה בסיס לצלליות שמחליק את אור האפאף, מאפשר מריחה אחידה של הצללית, תורם לעמידות האיפור ומקפיץ את גוון הצללית שמעליו, מעצים אותה. והכי חשוב, מונע היווצרות פסים והצטברות צללית בכפל האפאפיים. ועכשיו אני אגיד לכם מה זה סיסי קרים. קרם שדומה בתכונותיו לביבי קרים, אבל עולה עליו בהרבה. תכירו את הסיסי קרים. השם סיסי משמעו קולר קורקטינג, שזה מתקן גוון. וכשמו כן הוא, הקרם מיועד להעניק גוון אחיד ובהיר יותר לאור הפנים. נכון, גם הביבי קרים עושה את זה, אבל מסתבר שהסיסי קרים הוא גרסה משופרת יותר שלו. הוא מזין יותר, יש לו כיסוי גבוה יותר, מסנן קרינה גבוהה יותר, והפורמולה שלו פחות מחד שקנת. יתרון משמעותי נוסף שלו, שהוא בעל טקסטורה כלילה יותר ופחות שומנית, כך שהוא אינו סותם נקבוביות. אם הביבי קרים הוא גרסה כלילה יותר של מייקאפ, אז אפשר להגיד שהסיסי קרים הוא גרסה של פריימר מט, כאשר הרכיבים הנפוצים יותר שניתן למצוא בו הם תמציות תל לבן וירוק, מי ים עמוקים, ויטמין E ו-C וחומצה הילרונית. כולם עושים מאוד טוב לאור הפנים, מרגיעים אותו, מגנים עליו, מספקים לו אלמנטים של אנטי-אייג'ינג והופכים אותו לעמיד יותר מהביבי קרים. אגב, הוא גם מגיע בטווח גוונים רחב יותר. אז כן, זה ההסברים. שזה גם מה שאתם כתבתם לי בתגובות. אז בעצם אני אמרח אותם על הפנים, אני אשים את האיפור וכל מה שצריך, ואז במהלך היום אני אגיד לכם איך זה נשאר, כמה זמן, מה אני מרגישה וכל השטויות האלה. אז בואו נתחיל קודם מהמייקאפ, שזה הסיסי קרים. אולי אומרים שיש לדבר הזה בעצם 7 פעולות. זה, תרגמתי את זה כי זה רשום באנגלית, אז זה בעצם מזהה 7 סימנים ומתקן אותם. אז דבר ראשון, קמטים וכפלים, אור שאינו אחיד, נקודות של גיל, התקלפות עדינה של האור, יובש, מחסום בלחות ומצב של הפצת אור. זהו. ההגנה מפני השמש של זה, כמו שאתם רואים, SPF 15, ואימא שלי קנתה לי Fair to Light, שזה הכי בהיר שיש. אני מקווה שזה יתאים לצבע העור שלי. אז כמו שרשום פה, זה גם קרם לחוץ וגם קרם הגנה. סך הכל זה 50 מיל. צ'רם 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 צ'רם. אז הנה זה, בקבוק מאוד יפה, כזה אלגנטי. יש איזה פקק ופשוט לוחצים. אז בואו נתחיל, אני אוריד את המשקפיים המעממות האלה שלא יסנוורו אתכם, וגם כדי שאני אוכל למרוח על כל הפנים כאילו. טוב, איך אני אעשה את זה? וואו, כבר ממבט ראשוני, אני יכולה להגיד לכם בלחיצה שלחצתי שזה נראה כהה. אני לא רוצה לדעת מה זה הכהה. טוב, לכם במצלמה זה נראה בהיר, אבל לי זה נראה כהה. אז בואו נתחיל. אני צריכה מרה. אני מביאה מרה. אני מרגישה כאילו שמתי המון. או שלא אולי? אולי לא בעצם, אולי אני צריכה לשים עוד. יש לזה ריח של קרם הגנה. אני
אני שמה את זה עם האצבעות כי לא יודעת, זה נראה לי יותר נוח. נראה אם אפשר לבנות את זה. אוי, שכחתי את האף. חכמה שכמותי. אני אוהבת את זה שעל האצבעות אין סימנים של מייקאפ. זה ממש כאילו נקי. טוב, כבר משכבה ראשונה אפשר לראות עדיין את הפצעים שלי ואת האור המגעיל שלי. אז אני אשים עוד שכבה. הנה אני שמה עוד שכבה. צ'ים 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 צ'ים. פעם אני אערבב את זה בין האצבעות, ככה, ערבבתי, ו... ממש לתוך האור, אני אעשה מסאז' לפנים שלי. סך הכל זה די נוזלי וזה מאוד קל למריחה. מה שכן, הכיסוי של זה הוא די נמוך, כי אני עדיין רואה את כל הפצעים שלי, למרות ששמתי שתי שכבות. זה גם מרגיש לי מאוד שומני בחלק הזה של השפם, וממש מרגישים את הלחות של זה, שזה די מעצבן אותי, ואפילו רואים את האור שלי מבריק. ואני לא אוהבת את זה, כי האור שלי במילא מבריק כל הזמן. וכדי לראות את העמידות של זה עם איפור, אני עומדת להניח על לחיים סומק של פנינה רוזנבלום וברונזר 01 של ביוטיקר. ונראה האם הם יחזיקו מעמד, האם רואים אותם בצורה יותר בולטת, ואני פשוט אחזור אליכם. אני לא עומדת לקבע את זה עם פודרה, כי אני רוצה לראות איך זה מסתדר ואיך זה נשאר בלי פודרה. ועכשיו אני עומדת למרוח על האפפיים את הפריימר לעיניים. רשום פה שזה פוטו רדי, כלומר זה מתאים לתמונות וזה גם מבהיר את המקום ואפשר לשים את זה גם מתחת לקונסילר. וזה גם יכול להיות במקום קונסילר, פשוט להבהיר את המקום. אז כמו שאתם רואים זה טוב כזה. פשוט מברשת ופה מסובבים. אז הנה, כמו שאתם רואים, הנה החומר. ואני אמרח את זה עם האצבע העדינה שלי. פשוט בתפיחות, לא למרוח את זה, תתפחו כדי שלא תאבדו מהחומר. אני חייבת להגיד שזה מבהיר מאוד יפה את האפפיים ואת העיגולים מתחת לעיניים, ממש כמעט ולא רואים את העיגולים, וגם באפפיים לא רואים לי את הורידים או את כל הכאור שהיה לי לפני. אני עומדת לעשות צלליות שהן טיפה יותר כהות כדי שאתם תוכלו לראות את ההבדל. אני חייבת להגיד שרואים את הפיגמנט של הצללית על הפריימר בצורה מאוד בולטת. דנונה, דנונה, דנונה. אני לא עומדת לשים מסקרה כי אני רוצה שתראו את הצללית בצורה ברורה, אז אני רק אשים אייליינר ואסיים את הלוק. אני חייבת להגיד שעם פריימר אייליינר נראה הרבה יותר ברור. טוב, אז זה רק עדכון, עברו שעתיים מאז שמרחתי את המוצרים. אני התחלתי בשעה 12 ועכשיו כבר 2. אני יכולה להגיד שהפריימר עובד בצורה מצוינת, כי הצללית לא השתנתה וזה נראה ממש אותו דבר כמו שזה נראה לפני שעתיים. לגבי הסיסי קרים, הסומק והברונזר נשארים באותה צורה כמו בהתחלה, וזה מצוין, אבל באזור התי אני מתחילה להיות מאוד שומנית, אז אני קצת אמרח פודרה. בוא נגיד שהפעולה שהם אמרו שזה מונע שמנוניות לא כל כך עובדת לאור שלי. טוב, אז עוד שעתיים עברו להם. חשוב לי להגיד
שהצלליות נראות כמו קאקי, כי רציתי בעצם להראות לכם על כל גלגל העין באיזה מקום זה קורס, איפה או לא, מה, מו, מי וכולי וכולי. אז ככה זה נראה בינתיים, אני נראית כמו סקנה ככה. אז בינתיים זה טיפה, רואים את זה מתחיל כזה, רואים את הקמטים של האף-אף, אבל זה לא, זה ממש טיפה קורס, ממש טיפה טיפה. אני עודפה על עצמי, כי זה נראה ממש כמו בהתחלה. נראה מה יהיה בהמשך. לגבי הסיסי קרים, הפנים שלי לא נראות שומניות בכלל, אבל כן מבריקות, ואני עדיין לא אוהבת את הכיסוי העדין הזה, וזה נראה עדיין כמו בהתחלה. לגבי הברונזר, אפשר להגיד שהוא די נעלם, אבל הסומק עדיין נשאר. הוא קצת יותר חלש מבהתחלה, אבל עכשיו אני חושבת שהסומק נראה בדיוק בצורה שהוא צריך להיראות, לא יותר מדי, לא פחות מדי, מאוד טבעי. אני חייבת להגיד שכל הזמן הזה הייתי בתוך הבית, אז בעצם הייתי בסביבה מאוד נעימה, ויצאתי לבחוץ רק ל-20 דקות בערך, אז כנראה בגלל זה האיפור נורא עמיד. אני לא יודעת אם הוא יהיה כזה עמיד אם אני הייתי הרבה זמן בחוץ. אז הגענו לעדכון האחרון, עכשיו כבר השעה 8, ועברו סך הכל מ-12 עד 8, 8 שעות. אז אפשר להגיד שהאיפור החזיק זמן רב, והצללית, אני אראה לכם, הצללית כבר די טיפה טיפה מתחילה לקרוס, אבל היא עדיין נראית בסדר גמור. אז בטח אתם רואים שבצד הזה, אז זה טיפה קורס. לגבי הסיסי קרים, אני חייבת להגיד שבאור זה נראה הרבה יותר טוב, והכיסוי של זה דווקא נראה די סבבה. אהבתי את הצבע, אבל עדיין רואים את הפצעים שלי באור אפילו יותר טוב. סך הכל זאת פעם ראשונה שאני משתמשת בפריימר לעיניים, אז אני באמת לא כל כך יודעת מה ההבדל בין מה זה פריימר טוב ומה זה פריימר פחות טוב. סך הכל הפריימר הזה של ריבלון פוטו רדי הוא החזיק לי במשך, הוא את האמת עד עכשיו מחזיק לי, בדקתי באינטרנט שהוא מחזיק 12 שעות, שאני חושבת שזה המון זמן, אז נראה לי שזה נחשב לפריימר טוב, תגידו לי אתם בתגובות. מ-1 עד 10 הייתי נותנת לו 9, מאוד אהבתי את המברשת שאפשר למרוח איתה. מה שכן, ראיתי באינטרנט שאומרים ש 2.4 מיל זה קצת ויחסית לפריימר, אז יכול להיות שזה פחות טוב הכמות, אבל האיכות והעמידות של זה, זה פשוט מצוין. וזה גם מבהיר ומסתיר את הורידים על העין בצורה מאוד מאוד יפה. לגבי הסיסי קרים, אפשר להגיד שזה סוג של אכזבה. אני ניסיתי כמה ביבי קרימים בחיים, ואני חושבת שביבי קרים זה הרבה יותר טוב מסיסי קרים, או שאולי זה ספציפית זה פחות טוב. יכול להיות שזה יתאים לאור בוגר ולא לאור צעיר כמו שלי. זה כן החזיק מעמד לזמן רב, אבל כמו שאמרתי, הכיסוי הוא נורא נמוך. אני כן אהבתי את הצבע, זה הפך את הצבע האור שלי למאוד אחיד. לא אהבתי את זה שזה SPF 15 כי זה מאוד נמוך. וכן אהבתי שפשוט לוחצים, וכמו מייקאפ הרגיל. מ-1 עד 10 הייתי נותנת לזה, הייתי נותנת לזה 5.5, 6. אני חושבת שזה עולה $11 וזה עולה 8 או 9. אני לא כל כך יודעת, תבדקו באינטרנט אם אתם רוצים להזמין איזה מחול. מה שהייתי קונה מביניהם זה די ברור, הייתי קונה את הפריימר לעיניים, ועל זה הייתי מוותרת. טוב, אז אני מקווה שנהנתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא. ביי!